اتسلي بابانك او ديم لفي هالسفر وطرخلوم شزي كرقم كان كلالي مشمات وإرغون قرمين إيزون بلادهم كاتاستروفا אנרכיה, התפוררות מוסרית. ברור שזו ממש חרפה. אתה צודק בהחלט. שניהם עוד לא עברו כאן. שנים קשות. חיים שלמים במתח, למודי קרבות. בקיצור, אני נדהם לשמוע שהם כל היום עוסקים בקפיצה לתוך ציורים בגיר על הכביש. מסתובבים במרוצי סוסים, צייצ'ואלים. כן, טוב, אני לא מתנגד לזה ממש. זה חלק מהמסורת שלנו. אבל מסיבות תה על התקרה, אני שואל אותך. מי עושה על התקרה מסיבות תה? או כל עיסוק מפוקפק אחר שאת עושה איתה. להתאמץ לא צריך כאן, אתן לך עוד דוגמה, בכל מסגרת, כן, שתהיה מטרה. מילים תמוהות כמו סופרקליפרג'ליסטיק אקספיאלידושי. כן, מצוין, את יודעת. ומה שעשיתם לא יעזרו, זקוקים הם לשיחה. הם חייבים ללמוד לחיות, בלי הנחות. הם צריכים... ללמוד לחיות כמו אותך. ככה. הם צריכים ללמוד לספור כספים שבקופות. מיליון צפנים בסדר ושורות. אכן כן. כשיסתכלו על גרף ששוק ההון בו חם, תתחיל שם התרגשות של מניות. כמו שרציתי. הם ילמדו לנהוג. קצת כמו אבא. קצת כמו אבא. דרושה יושרה, לצעוד בגאווה. גאווה, כן. מחר לפי הצעתך, באים איתך. ג'יין ומייקל בנקס שומת ציטרה.